קח את הקטע הראשון, נעשה את זה, אם אתה מוכן. אנחנו 30 יום לפני החג, אני בדרך כלל משתדל לדבר, יש דברים שצריך לחזור עליהם, אבל משתדל לדבר על נקודות שלא דיברתי עליהם בשנים שעברו. אז ניקח כמה נקודות ששייכות כבר עכשיו, עכשיו, מיד אחרי פורים, בהכנות לפסח. ישנם אנשים שעוזבים את הבית, כבר עכשיו יוצאים, יש כאלה שיוצאים, נוסעים לאיזשהו מקום עכשיו, יש כאלה שיוצאים, עוזבים את הארץ, עוזבים את הבית, אה? יש שלוחים שיוצאים עכשיו? יש שלוחים שיוצאים. שאלה, איך אנחנו מתייחסים לבית כאשר אנחנו עזבנו אותו עכשיו, לפני חג הפסח, איך אנחנו מתייחסים לבית? אז ההלכה הראשונה שמביא האדמו"ר הזקן, בסימן תף למדבר, בסעיף הראשון, אדם שעוזב את הבית שלו מיום פורים דה מוקפים, זאת אומרת מתתוו בחודש אדר, צריך לפני שהוא עוזב את הבית לעשות בדיקת חמץ, אבל יש לזה כמה תנאים. התנאי הראשון זה שהוא לא מתכוון לחזור לפני פסח הביתה. אדם שמתכוון לנסוע עכשיו ולחזור בעוד שבועיים חזרה הביתה, לא צריך לעשות שום בדיקת חמץ. רק אדם שמתכוון לעזוב עכשיו ולחזור בתוך הפסח, או לחזור אחרי הפסח הביתה, או לא לחזור בכלל, הוא זה שצריך לעשות בדיקת חמץ. זה תנאי ראשון. תנאי שני, שגם כן צריך לשים לב אליו, אם הוא משאיר בבית שלו אישה או בנים או בנות גדולים, או מישהו אחר שיכול לשמש לו כשליח, הוא גם כן לא צריך לעשות שום בדיקת חמץ, הם יעשו בשבילו את הבדיקת חמץ. מחדש אדמו"ר הזקן, שזה לא רק שהם יעשו, אלא הוא צריך למנות אותם שליח. הוא יגיד להם, תעשו בשבילי בדיקת חמץ. אבל זה בהחלט דבר שהוא מצוי, שהאדם לא עוזב את הבית, סוגר אותו ונעלם. יש מישהו שנשאר בבית. אז אם אתה עוזב את הבית, אתה משאיר מישהו בבית, עליך לא נאמר הדין הזה שאתה צריך לעשות בדיקה. במקרה שאתה בעצמך עוזב את הבית והבית נשאר ריק, ואתה צריך לעשות בדיקה, אם אתה צריך לעשות אותה דווקא עם 10 פתיתים, כותב בשאלות ותשובות מנחת יצחק, שלא צריך 10 פתיתים כשעושים ב-30 יום קודם החג. 10 פתיתים תקנו רק כאשר עושים בערב, אור ל-14, רק אז עושים 10 פתיתים. לעומת זאת, נר צריך לעשות כבר מעכשיו. ברכה לא, נר כן. אומר האדמו"ר הזקן, צריך לבדוק בלילה לפני שעוזב את ביתו. ואם שכח ולא בדק בלילה לפני שעוזב את ביתו, יבדוק ביום, אבל עם נר. זאת אומרת, יש כן משמעות בזמן הזה לנר, אין משמעות לברכה, זאת אומרת, אסור לברך, ו... אין משמעות ל10 פתיתים, שזה עושים רק באור ל-14. עכשיו, פה יש הלכה חשובה שמביא אותה האדמו"ר הזקן, וזה גם דבר שיכול להיות מצוי. אדם עזב את ביתו, הלכה מאוד מעניינת, אדם עזב את ביתו, זה חידוש של האדמו"ר הזקן, עזב את ביתו וחשב שהוא יבוא לפני פסח, אז הוא היה צריך לעשות בדיקת חמץ. לא. ואחרי שהוא נסע שם, לאן שנסע, והיה מנוחה כי טוב, והחליט שהוא נשאר שם פסח, שכנעו אותו. האם הוא צריך עכשיו לחפש מישהו שיעשה לו בדיקת חמץ בבית או לא? אומר האדמו"ר הזקן, סימן תף למדבב בסעיף ת', זה חידוש, זה בהגעה שמה, באותיות הקטנות, מחדש האדמו"ר הזקן, לא, הוא לא צריך, כיוון שהוא יצא מהבית בזמן שהוא היה פטור מבדיקת חמץ, כיוון שכשהוא יצא מהבית היה בדעתו לחזור ואז התורה פטרה אותו מבדיקת חמץ, אז גם אחר כך הוא לא צריך לעשות בדיקת חמץ. אז על מה הוא סומך? הבית מלא חמץ. הוא סומך על הביטול שהוא יעשה כשהוא נמצא שם. הרי איפה שהוא נמצא, הוא יגיד, כל חמירה וחמיה דיקה ביקשו אותי לבטל ולהבק אפקר כאפרה דערה, אז הביטול הזה יעזור לאדם בסיטואציה כזאת, אבל הוא לא צריך לדאוג שמישהו יעשה בדיקת חמץ אצלו בבית, זה התורה פטרה אותו. יכול לעשות מחירת חמץ גם כן, אבל נניח ואין לו מחירת חמץ, אז הוא יצא את החובה בביטול. אבל אז הוא לא יכול להשתמש בחמץ בבית. לא, אחרי הביטול הוא יכול, זה כל החידוש, כי אם הוא לא יוכל להשתמש, אז מה דיברנו?
טוב, עכשיו אנחנו נסיים נקודה אחרונה שמחדש המשנה ברורה. מה יקרה כאשר בן אדם נוסע עכשיו והוא מתכוון לחזור באור ל-14? מקווה להיות בבית עד בדיקת חמץ. הוא, לפני שהוא נוסע, צריך לעשות בדיקת חמץ או לא? אומר המשנה ברורה, ברגע שהזמן הוא מאוד צפוף, אתה נוסע ואתה תחזור ממש לפני בדיקת חמץ, כיוון שהזמן צפוף ואנחנו חוששים שלא תספיק גם לנקות, גם לסדר, גם לארגן. תעשה בדיקה עכשיו, אם תרצה תשאיר חדר, בסדר גמור, אבל תעשה בדיקת חמץ לפני שאתה יוצא, על הספק, אנחנו לא יודעים מה יהיה איתך. עד כאן דיברנו על דבר שהוא יכול להיות מצוי כשעוזבים את הבית. עכשיו אני רוצה כמה מילים בנוגע לחודש ניסן, הלכה אחת. אדם שמתחתן, וזה מצוי ברוך השם, אדם שמתחתן בחודש ניסן, האם החתן הזה או הקלה הזאת צריכים לעשות תענית? האם צריכים להתענות ביום חופתם? אנחנו יודעים שבחודש ניסן לא מתענים שום תענית. חדש אדמור הזקן בסימן תחתת, גם כן בסעיף תת, שתענית חתן מתענים, והחידוש הגדול, גם בראש חודש ניסן, מי שיתחתן בראש חודש ניסן, זה לא שייך השנה כי זה שבת, אבל ברעיון, מי שהיה מתחתן בראש חודש ניסן ברעיון, יצטרך להתענות גם כן. גם ההורים שלהם? כיוון, ההורים בכלל לא כתוב שצריך להתענות, זה כבר עניין לעילה או לעילה. אז כיוון הנקודה הזאת של ראש חודש ניסן, ראש חודש, חתן שמתחתן בראש חודש צריך להתענות? לא. לא, לא, לא. חודש ניסן הוא שונה. האדמור הזקן מסביר במקום אחר, הועיל ויש מתענים בהם בכל שנה תענית צדיקים. יש תענית מיוחדת שמתענים בראש חודש ניסן, כיוון שכך החתן הזה יצטרך להתענות גם אם זה חל בראש חודש ניסן. שאלה נוספת שאנשים הרבה שואלים, יש לי עוד דקה, כן? שאלה נוספת, האנשים שואלים הרבה, הביקור בבית העלמין, ביקור בבית הקברות, בבית החיים, אצל קברות של משפחה, יורצייטים, ויכול להיות גם כן קברות צדיקים, יש זמן, אז לפעמים נוסעים. אז ככה, נעשה סדר. בעיקרון, למה לא? מי שרוצה ללכת לבית הקברות בחודש ניסן, בעיקרון, למה לא? מה הבעיה בבית קברות? למה דיברו הפוסקים לא ללכת לבית קברות? כי אסור להספיד. הספד בחודש ניסן אסור, מי שיצא לו להיות בלוויה שיש כאלה מספידים או מספידים, לא מספידים בחודש ניסן. אסור גם כן להביא את עצמך לידי בכי. אז אם האדם יודע שהוא סתם, הוא הולך לקבר של סבתא שלו. הייתה לוויה של מישהו והוא רוצה ללכת לקבר של סבתא שלו, של סבא שלו, אז בוודאי שהוא יכול ללכת אם הוא לא מתכוון לבכות שם ולא מתכוון להספיד שם, עצם העניין, אין איסור. כשמדובר על קברות צדיקים, אז אנחנו יודעים שמנהג חסידי חב"ד עוד ברוסיה, הרבי הרש"ב הרי מסתלק בבית ניסן, החסידים כן היו הולכים בבית ניסן לציון שלו. זאת אומרת, אפשר ללכת בחודש ניסן לקברות צדיקים, רוצים לעשות איזו נסיעה לצפת, לטבריה, לרשב"י וכן הלאה, הדבר הזה הוא בסדר, זה דבר שהוא מותר. רק מה, צריך לראות, לא לבוא לידי צער, לא לעשות צער נוסף, זה דבר שאנחנו נזהרים בזה. אותו דבר, אנשים תמיד שואלים בכל המועד של פסח, אני כבר מזכיר את זה עכשיו. הם כבר נוסעים לחברון, אפשר להיכנס לקבר של הרבנית מנוחה רחל, אפשר להיכנס לקבר של האבות הקדושים וכן הלאה. אפשר להיכנס. מה העניין? העניין שעל פי קבלה אומרים לך שהנשמות של הצדיקים לא נמצאים בקבר. אבל יש איזה אחוזים מסוימים שכן נמצאים. אם אתה רוצה, תיכנס. אין איסור להיכנס. זה לא תועלתי. אבל האנשים אומרים, שמע, אני כבר פה, למה לא? אתה רוצה, תיכנס. אין בזה איסור. ונקודה האחרונה שאני רוצה כבר להזכיר אותה עכשיו, זה הנושא של מעות חיטין. קמחא דפסחא, שזה נושא חשוב ביותר, שיש להשתדל לסייע לנזקקים, ואני רוצה להביא טעם יפה, למה אנחנו משתדלים בקמחא דפסחא לפני חג הפסח יותר מאשר בחג הסוכות. אנחנו יודעים שגם בחג הסוכות יש על פי קבלה עניין, והרבי מזכיר את זה, אבל בפסח יותר. אז הפשט, מפני שיש הרבה הוצאות בפסח. אבל יש סיבה שמביא אותה רבי שלמה קלוגר, בסימן תו חפתת, סיבה מעניינת, סיבה יפה, וחשוב לאמץ אותה.
הוא אומר, כשאתם יושבים בליל הסדר ואתם אומרים כל דכפין ייתה ויכול, כל דכפין ייתה ויפסח, כל דצריך ייתה ויפסח, הרי אתם אומרים את זה בבית ואף אחד לא שומע אתכם. אז הוא אומר, כדי שזה לא ייחשב כשקרן, אתה נותן כסף לקמחא דפסחא כבר בתחילת החודש, לא משנה, עוזר לאנשים, ובזה אתה יוצא ידי חובה שאתה לא תחשב כשקרן. זה רעיון יפה יפה, מציין את הרעיון הזה גם כן, הספר התודעה, מצא לנכון לציין אותו, זה באמת דבר נתפס טוב. ואני רוצה רק לסיים בדבר מהרבי, שהרבה שנים לפני הנשיאות שאל פעם מישהו את הרבי, למה באמת בפסח נותנים קמחא דפסחא יותר מאשר בסוכות? למה זה ככה? אז הרבי ענה לו תשובה יפה על דרך רמז, לא ראיתי עוד מישהו שאומר את זה, זה כנראה חידוש שלו. הוא אומר, נראה לי לומר על דרך הרמז, כי הפסוק בחג הפסח אומר, שבעת ימים מצות תאכלו, ואילו בחג הסוכות נאמר, בסוכות תשבו שבעת ימים. אז יש הבדל מאוד משמעותי בין פסח לסוכות. בפסח אומרים לך שצריך לאכול, צריך לאכול, אז תארגן כסף לאנשים שיהיה להם מה לאכול. בסוכות אומרים לך שאתה צריך לשבת בסוכה, שגמרנו, מה הבעיה, אין פה יותר מדי הוצאות. אז זה הוא אמר על דרך הרמז בסיבה הזאת, אבל כל פנים צריכים להשתדל שלכולם יהיה לא רק איפה לשבת ולא רק מה לאכול, אלא ביתר שאת, ביתר עוז, אפילו בהרחבה גדולה, והזכות הזאת היא עומדת לעם ישראל בכל הדורות שהם נדרשים, נתבעים ונותנים.